The unity of Israel must end, and that means me, Owen Martin, must expel the Israeli ambassador. It's not just about the ambassador. We're going to start with that. We begin with that. We want complete boycott, complete divestment, complete sanctions. The apartheid, no apartheid state. האם אי פעם ראיתם נאומים כאלה יוצאים מאירלנד ברשתות החברתיות וחשבתם לעצמכם? בסדר, אתם רוצים להחרים אותנו, אבל התכוונתי לא יכולנו פשוט להחרים אותם בחזרה, אם אי פעם נדהמתם מאותה הברקה של גאונות. אני כאן כדי לספק קצת מידע על איך מישהו שחי בישראל יכול להחרים מוצרים איריים. בניגוד למה שתנועת ה-BDS הייתה רוצה שתאמין, התבוננות בספרות הראשונות על ברקוד אינה למעשה דרך אמינה לאמוד את מקור המוצר. במקום זה אנחנו צריכים לעשות קצת יותר עבודת בילוש. נכון גם שאין כמות עצומה של מוצרים איריים שנמכרים בישראל? באופן אישי אני חושב שגם BDS וגם החרמת מדינות בחזרה זה די טיפשי. אבל מה אני יכול להגיד? לפעמים כולנו מרגישים קצת קטנוניים וקנטרניים. וחוץ מזה, איך אתה יכול לראות שהוא משווה את המדינה שלך לגרמניה הנצית, כפי שעשה ריצ'רד בויד ברית, ולא להרגיש צורך אינסטינקטיבי להכות בחזרה? הדרך הטובה ביותר שמצאתי לאתר מוצרים איריים בישראל היא להריץ כמה חיפושים מתקדמים בגוגל. חיפושים אלה נחשבים לעיתים לחיפושים מתקדמים, מכיוון שהם משתמשים במפעיל החיפוש המדויק כדי לא לכלול תוצאות לא רלוונטיות. לשם כך, פשוט הקף את מונחי החיפוש שלך במרכאות. הנה כמה מונחים, תוצר של אירלנד, וארץ ייצור, פלוס אירלנד. בחיפוש השני אפשר לראות שלא השתמשתי במפעילי חיפוש מדויקים בכל מונח החיפוש. כי לפעמים אנשים שמים נקודה פסיק אחרי ארץ ייצור, וזה ימנע ממנו לסמן במחקר. ועכשיו הנה כמה מהמוצרים שמצאתי, גינס. סוגים שונים של ויסקי אירי כולל, בושמיל זבב טיילינגס שזה קרפת וויסקי. יש גם סימילק פורמולה לתינוקות. כדי להחרים את אירלנד אתה יכול גם, לסרב לטוס בית ריאנר. לא לנפוש באירלנד ולבחור במדינה אחרת שבה אסור לפוליטיקאים אנטישמיים לקרוא קריאות להשמדת ישראל ברחובות. אם אתה משווק מוצרים, אתה יכול גם לשקול לא לייצא לאירלנד ולמשוך השקעות מאירלנד על ידי לא להשתמש בו כתחום שיפוט שבו ניתן להקים מטה של האיחוד האירופי. בטח ששיעור המס נמוך, אבל אתה באמת רוצה להקים שם משרד? כדי לשמור על הסרטון הזה קצר, זוהי רשימה מאוד ממצה, ועל ידי בילוי של כמה דקות בלבד בגוגל אתה יכול בקלות לבוא עם רשימה הרבה יותר נרחבת של מוצרים לא לקנות. עד לפעם הבאה.